קלרה? שלום ריקרדו. תודה שבאת, אשמח אם תוכלי לשתף אותנו ממה את סובלת ומה התוצאות של הטיפול. מגיל 35-40 התחלתי לסבול מהתקפים של דיכאון. בהתחלה זה היה התקף שהיה לי אותו חודש, הוא עבר עם תרופות רגילות. ועוד 5 שנים זה כבר, ההתקף השני הוא היה קשה יותר, אחריו עוד יותר קשה, ועכשיו אני נמצאת בהתקף האחרון, שבעזרת התרופות שקיבלתי מרופא פסיכיאטר, אני לא הצלחתי לצאת ממנו, הייתי במצב, אני קוראת לו מצב לא. לא אכלתי, לא התרחצתי, לא קמתי, לא דיברתי, לא רציתי לראות אף אחד, רק מחשבות, כמו סרט נע, ומחשבות מאוד לא טובות. אני לא הזמנתי את המחשבות, הם לבד באו, וזה מה שלא מתאים לי, כי אני בדרך כלל שם, ליד חיים, אוהבת חיים, יש לי משפחה, ילדים, נכדים, משפחה תומכת, חמה, ולדיכאון לא הייתה לי סיבה מיוחדת. ותמיד שדיכאון הזה בא אליי, אני לא מרגישה שהוא מגיע, אני מרגישה אותו כשאני כבר בפנים עמוק. דיכאון לפני האחרון הוא היה קשה, חצי שנה ניסו לטפל בתרופות, החליפו תרופות הכי חדישות שיש, אבל זה לא עזר, ומצב שלי היה גרוע, אני כבר ממש לא רציתי לחיות, כי אני אינני אני. ואז קראתי בעיתון שיש אפשרות באינטרנט גם, שיש דבר כזה שנקרא טיפול בחשמל, מכות חשמל. באתי לרופא, הוא הסכים, עשיתי 8 טיפולים, זה טיפול לא נעים כל כך, את באה למיון, עושים לך זריקה, מרדימים, עושים לך את השוק השמלי, אחרי זה צריכים להתעורר, ואחרי זה יום יומיים מרגישים קצת כזה לא נעים, אבל לא הייתה לי ברירה, כל כך היה לי רע שאימנתי בזה. ובאמת, אחרי טיפול 8, התחלתי להרגיש יותר טוב, התרופות התחילו לעבוד כנראה. דרך אגב, כל העניין של פסיכולוגים, דיבורים, משפחה תומכת זה עוזר, אבל זה כלום. מה שבאמת עוזר זה תרופות. עכשיו, לפני חודש, אני הגעתי לקליניקה של דוקטור ריקרדו, עם המלצות, הרבה המלצות מאנשים, שגם סובלים מכל מיני מחלות, ובמיוחד מדיכאון. ולא אימנתי, אבל נס קרה. אחרי 5 טיפולים שקיבלתי, התחלתי לחזור לחיים, כי כל הזמן הייתי מנותקת, הייתי חיה בתוך עצמי, בתוך הבועה, ופתאום התחלתי לצחוק, ליהנות, התחלתי לחיות. ועכשיו אני חודש נמצאת בטיפול, אני חושבת שאני בריאה, למרות שאני מקבלת את הטיפול וממשיכה, כי אי אפשר לעצור את זה, צריכים זמן מסוים, וזה נותן לי תקווה, כי לחיות ולחכות לדיכאון, זה לא כאב בחיים, וחיים יפים, וכדאי לחיות. ההתקף האחרון, קלרה, זה שאת מספרת עכשיו, לפני כמה זמן התחיל? הוא התחיל בהתחלת יולי, חודש יולי, אני קמתי בבוקר כדי ללכת לעבודה, פשוט לא אכלתי לקום, הייתי מותשת. מיד פניתי לרופא שלי, והוא נתן לי טיפול, התרופות הכי חדישות שיש, ו3 חודשים, כל יום אמרתי לעצמי, מחר יהיה יותר טוב, אבל אני הייתי במצב גרוע ביותר, אני לא רציתי שום דבר ולא רציתי לחיות. זאת אומרת, הגעת אליי אחרי 3 חודשים שהתחיל ההתקף האחרון, כן. כן, ועם טיפול תרופתי ובמינון גבוה מאוד. אני גם אישה גדולה, אז כנראה במינון צריך להיות גם גדול, לא יודעת. אבל הוא לא עזר, הוא פשוט לא נספק בגוף. ברגע שבאתי לדוקטור ריקרדו, הכל נפתח. בתרופות כנראה פועלים, גם מצב רוח חזר, אני חזרתי לחיים, והיה לי מזל שהכרתי אותך.
קלרה, תודה רבה ששיתפת אותנו. המשך החלמה מהירה. תודה רבה.